מה שאתם תראו פה היום זה במסגרת הפרויקט השנתי שאנחנו עושות במגמת מדעי החברה, החלטנו להקדיש את הפרויקט השנה לנשים ברוח מלחמת חרבות ברזל. התחברנו לזה מתוך הנושא של נשים כקבוצת מיעוט באוכלוסייה, וחשבנו איך לתת את המקום לאותם נשים שבלטו מאוד במלחמה, עמדנו בסיטואציות מאוד ייחודיות בשנים האחרונות. הקבוצה לקחה על עצמה אתגר של עיצוב תמונות בטכנולוגיה של AI, יחד עם פרזנטציה מקורית של כל פרויקט, כאשר הבנות החליטו להקדיש את זה לפלח אוכלוסייה מסוים, כמו לוחמות, נשות המילואים וכו', והתנסינו פה במשהו מאוד מיוחד ומרגש. התוצרים היו מקסימים, התלמידים עשו את זה בהמון חדווה ואהבה ושליחות, וגילינו פה דור חדש של מנהיגים, אולי יש לומר מנהיגות, וזהו, אני מאוד מאוד גאה בתלמידים. כל אנחנו בחרנו בנושא שקוראים לו עושות היסטוריה. אנחנו מציגות את זה על מישהי שקוראים לה רסל שרון פרי. היא בעצם הראשונה שנכנסה להפעיל את ה-D9 בעזה. הפרויקט שלנו קוראים לו יש בך הכל. זה על מילואים ניקיות שרואים שהן עושות הכל. יש להן את כל התפקידים בעולם, הן בעלות קריירה. הם אימהות, הם עושות הכל. בחרנו גם להקדיש את כל הפרויקט שלנו לאיריס חיים, אימא של יותם חיים, שהבן שלה יותם נהרג בשוגג. אנחנו פשוט בחרנו כי היא באמת אישה מטורפת. האמת היא שזה בוקר מאוד מאוד מרגש, התערוכה מאוד מרגשת, לקחת בכלל לי באופן אישי שילוב של טכנולוגיה עם קידום נשים, לשים את הנשים במרכז, זה שני התחומים שאני אמונה עליהם, ואני התרגשתי לראות את כל המצגים, התרגשתי לראות את תלמידות והתלמיד המבריקים שלקחו את הנושאים והעלו אותם לגבהים אחרים שריגשו את כולם. את יודעת, אפשר לראות את הדמעות שהיו בעיניים של ראש העיר ושל כל מי שהיה כאן. אני מודה מאוד לבית ספר, למי שהיה אחראי על התצוגה הזאת. באמת זה מביא את הנשים למקומות אחרים ומביא את העשייה של נשים דווקא במלחמת חרבות ברזל למקום של לתודעה. אז אנחנו בעצם הפרויקט שלנו קוראים לו שבוי בליבה. בחרנו לעשות את העבודה שלנו על נשים שהבעלים שלהם חטופים בעזה. אז אנחנו בחרנו לעשות את הפרויקט שלנו על החטופות בעזה. יצרנו את התמונה ב-AI. מה שרואים פה בתמונה זה בעצם בחרנו לבחור קבוצת בנות עומדות עדיין עם אגב זקוף, עטופות בדגל ישראל, שהן עדיין חזקות ואמיצות למרות כל מה שעובר עליהן. ניתן גם לראות את האור בקצה, מה שיעיד לנו על התקווה. כל תלמיד אצלנו חווה תהליך של למידה חדשני ויצירתי. התלמידים לומדים סביב פרויקטים ומשתמשים בטכנולוגיות חדישות, בבינה מלאכותית. אתם רואים פה תוצרים של מגמת מדעי החברה, תלמידות ותלמיד אחד שהגיעו להצלחה. אנחנו מובילים את הילדים ומעודדים אותם גם להצלחה לימודית וגם להצלחה חברתית, אחר כך בהמשך לקצונה בצהל ולתפקידים בעלי משמעות. הפרויקט שלי על נשים מזמות ומראות השראה במהלך מלחמת חרבות ברזל. כפי שאתם רואים, הצגתי את התמונה ב-AI. בתמונה רואים אישה חזקה, חזקית, עומדת ישר. עבודה יפה מאוד. ככה, אני לא ציפיתי לזה, פתאום הפתיע אותי, אמרו לי יהודית ואיריס, אמרו לי יאללה, תרד. יש כאן איזה משהו יפה, ובאמת, זה ממש מרשים. זה פשוט אומר, יש לנו נוער נהדר, נוער נפלא. נוער שיש בו את גרעין, את זרע המנהיגות. ותיקחו את עצמכם ברצינות, אני אמרתי לפני כן, האמונה מביאה את התקווה. אם תאמינו בעצמכם ותאמינו במה שאתן עושות ותרצו לעשות בדיוק את מה שאתן חולמות, כלומר להגשים את החלומות שלכם, אתם תצליחו. תאמינו בעצמכם ותצליחו.